זוהר הקדוש דף היומי. אנחנו לומדים היום, בעזרת השם עמודים פי חט, פי טט וצדי. אנחנו נמצאים בעוד תקוף למדי בעמוד פי זין. יוסף הצדיק עמודה דעל מענתי להיכלה דספיר, רוחה דיקרא לבנת הספיר, ואב על קו תכתיב ותחת רגליו, בגין יקר דמלכה, ואחיו ודאי. ולבטר עמודה דע נתי ליתיר דיורזה דרזין, באתר דהיכלה שביעה. עד אחה מתחברן דרגין ומתחברן דבדה לשתלמה דעמדה, למבה כל אוחד, כולה כדקחה זה, וחידן השם הוא האלוקים וגומר. זעקה חולקי באלמדן, ובאלמדעתי מנדיאדה לקשרלון, ולידבקה במראי. קוף למדי הסולם. יוסף הצדיק, שהוא עמוד העולם, דיינו יסוד, תודה, יסוד דזיר אמפין. לקח החל, הנקרא ספיר, שלמדנו שהחל הראשון, של בחינת היסוד, הוא החל של לבנת הספיר. שלמדנו ספיר זה בחינת מחזה ולמעלה, ולבנת זה מחזה ולמטה, ויחד הם נקראים לבנת הספיר. ואומר עליו שהוא עמוד העולם. הוא לקח את ההיכל הנקרא ספיר ואת הרוח הנקרא לבנת הספיר. דהיינו היכל האלף. ואף על גב דכתיב, ואף על פי שכתוב ותחת רגליו, כמעשה לבנת הספיר, שמשמע שלבנת הספיר הוא מתחתיו, מחוץ לדרכתו. והרי אמרת לי שיוסף עצמו, הרוח המהיר שם, נקרא לבנת הספיר. אז הוא לבנת הספיר, או שתחת רגליו לבנת הספיר. אומר, שמשמע שלבנת הספיר הוא מתחתיו, מחוץ למדרגתו. ולא יסוד איזה רמפין. בגין, משום כבוד המלך, אומר, הוא מתחת רגליו, ואחי הוא ודאי, והוא ודאי יסוד איזיר אנפין, שהוא לוקח את החל לבנת הספיר, וזה לא מתחת רגליו, אלא רק מפת כבוד המלך אמר מתחת רגליו. ואחר כך, עמוד הזה, דיינו יסוד איזיר אנפין, לוקח יותר, שהוא סוד הסודות לפרשו. כי הוא לוקח במקום החל השביעי, שהוא שם בסוד הזיווג שביעה בשביעה, כמו שהתבר לפנינו. משהו שהיסוד הזה, שהוא העמוד המרכזי הזה, הולך מההתחלה ועד הסוף. מהנקודה התחתונה ועד הנקודה העליונה, דיינו עד החל השביעי, שאותו תרם למדנו, אבל נלמד בהמשך, שהוא היכל הבינה, היכל היחידה, שהוא למעלה מכל ההיכלות, והוא בלתי מושג, והוא נסתר, והוא כלל הכל, ועמוד האמצעי, דהיינו היסוד הזה, היסוד בעזרת עמוד האמצעי, שמבריח מן העולם ועד העולם, יכול לעשות את זה הזיווג, ואת הזיווג הזה נלמד בעזרת השם, בהיכל השביעי. אז מה פתאום הכניס לפה את עניין יוסף? כדי לומר לך, שהאיחוד הזה שאנחנו מדברים בהיכל השישי, שום בחינת הרצון, שמתחבר עם מחל החמישי שהוא מחל האהבה, כולם מתחברים יחד על ידי היסוד. זה לכן הכניס פה גם את עניין היסוד. עברנו לעמוד פי חט. עד כאן מתחברים המדרגות לזיר אנפין, עם המדרגות של ההיכלות. איזה זיר אנפין מדובר? כמובן זיר אנפין די הצילות. שלמדנו שיש התאמה בין המדרגות של זיר אנפין דה אצילות, שיש גם בו שבעה היכלות, שכנגד כל היכל באבבים הדבריה, יש את היכלות של אצילות. עם המדרגות של היכלות, הם מתחברים זה בזה. כדי להשתלם זה עם זה, שיהיו כולם אחד. כך יכליל את התחתונים בעליונים, ויהיה ייחוד וזיווג שלם.
הכל קרוי להיות, ואז הוויה הוא האלוקים. מי זה הוויה? יוקי מבקי במילוי אלפין, דיינו זירן פי דאצילות. מי זה אלוקים? מידת הדין שיש בה יחלות שהם למטה מפרסה. לכן אומר, ואז כאשר עולים התחתונים האלה לעליונים, אז יהיה השם הוא אלוקים. בו, כלומר, הזירן פי נקרא הוויה נעשה אחד עם הנוקבה הנקראת אלוקים. באופן שהוויה הוא האלוקים. אשר חלקו בעולם הזה ובעולם הבא, של כל היודע לייחד אותם ולהידבק בריבונו, דהיינו לעלות התחתונים להתחבר בעליונים. כבר למדנו שמי שעושה זה, זה הצדיק. שהצדיק בכוח תפילתו מעלה את בחינת היכלות למעלה לעולמות העליונים. עוד כופלה מדבר. הכה, הכרה והשתחווה וקידה ופרישו דחפין, הוא נפילה דהפין. להמשך הראו אותה, תראו חיילה. נשמתה דכל נשמתין, דהותליה לילה עד אין סוף. דמיני נפקן היר וברכן, להשלמה כולה מלילה כדקיות. ולמה וכולה בשלמו, מיטתה ומלילה וכל אנפין נהירין בכל סיטרין כדקיות. כדן כל גזירי דינין מתבטלין בכל ראותה, התעביד לילה ותתה. ועל דה כתיב, ויאמר לי, עבדי אתה ישראל אשר בך את פער. וכתיב אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוקיו. עוד כופלה מדבר הסולם. כאן בהיכל הרצון נוהג קריאה, כמו שהיה לנו בהיכל להוד, השתחווה היה, כמו שהיה לנו בהיכל הנצח, וקידה, כמו שהיה בהיכל הגבורה, פישוט ידיים, כמו שהיה בהיכל החסד, נפילת אפיים, שיש לנו פה בהיכל התפארת. בהיכל היסוד לא אמרנו כלום, מה היה בהיכל היסוד? ביאה למקום. דהיינו, כל הנוהג בהיכלות תחתונים, ונוסף עליהם נפילת אפיים, שהוא נוהג רק בהיכל זה לבד. באיזה היכל זה? בהיכל התפארת. ההיכל השישי. והוא מטעם שכל היכלות התחתונים כלולים כאן, אז יש את ההבחן של כולם. לא עושים רק נפילת אפיים, אלא כל הבחינות. קריאה, השתחוויה, עקידה, פשוט ידיים, נפילת אפיים. והוא מטעם שכל היכלות התחתונים כלולים כאן. כנ"ל עוד קו"ף, שכתוב בתריסר נאורים. רוצחים לזה כדי להמשיך הרצון של רוח העליון. דיינו גר, דזיר אנפין. למה צריך את הנפילת אפיים הזאת? מה מושכים בזה? גר דזיר אנפין. זה הצילות. ששם סוד הנשיקין כנל. שהוא הנשמה של כל הנשמות התלוי למעלה, באבבים העילאין, עד שממשיך בין סוף, עד זיווג דנשיקין אמור להם. שממנו או בין סוף יוצאים אורות וברכות, להשלים הכל מלמעלה כראוי, דהיינו, בהשלמת כלים, על ידי זיווג רוח ברוח. שהוא סוד אור החסדים מבחינת ששת שיט עילאין דאבבים. דהיינו, שישה עליונים דאבבים, מחזהו למעלה, שפה מדובר על החלות דאבבים. כדי להיות הכל בשלמות מלמטה, דהיינו בהערת חוכמה, מלמעלה, דהיינו בהערת חסדים. שאז כל הפנים, דהיינו כל בחינות גר, מהירים בכל הבחינות כראוי, הן גר דחסדים והן גר דהערת חוכמה. כך גורם ההיכל השישי, שכל הגר מהירים. אז כל גזרות הדין מתבטלים. כי הגר דהערת חוכמה מבטלים את כל הדינים. וכל הרצון מתמלא למעלה ולמטה. היינו מכוח הגר דהור חסדים. ועל זה כתוב, ויאמר לי, עבדי אתה ישראל אשר בך את פער. וכן כתיב, אשרי העם שככה לא, שככה גימטריה. משה אומר, הרי הקדוש,
השואם שככה לא, זה בחינת גר שמשיגים, שהוא גר דחסדים וגר דחוכמה, על ידי היכל השישי, שעולה לזירנפין דאצילות ומתייחד בזיווג דנשיקים. אם כך, מה נתן לנו בחינת ההיכל השישי? בחינת הגר. היות והשגנו את בחינת הגר, לכן אנחנו משיגים את המדרגות העליונות, ובכך מבטלים את כל בחינות הדינים. נסתכל על הציור של ההיכלות כפי שהם באים לידי ביטוי בקשר לזירנפין דאצילות. אז ראינו שהיכל השישי הזה שמדובר פה, שהוא היכל הר הצון, שדרכו נעשה זיווג דנשיקין כאשר הם עולים לבחינת גר דאצילות. היכל החסד שהוא היכל אהבה עלה לחסד, היכל הזכות לגבורה, וג' הבחינות התחתונות, דהיינו ניצחון יסוד, מקבלים מחזור למטה דזירנפין. אתה נשאר לנו עוד אחד שעליו לא דיברנו, שהוא אחד חשוב מאוד, שהוא יהיה האחד של הבחינה העליונה, שהוא האחד השביעי שעליו לא דיברנו, ועליו עכשיו אנחנו רוצים לדבר כדי להבין מי הוא אותו אחד כל כך עליון שנקרא האחד השביעי. אחד השביעי, קודש קודשים, קוף למד זין. אחד השביעה דה לאו בי דיוקנה ממש, כולו יהיו בסתימו, גור רזה דרזה פרוכתה דפריסה קיימין כולו יחלי דלא להתחזה טרן קרובין לגור מן דה קיימה כפורתה דיוקנה דה קודש קודשים. בגין כך יחל הדה יקרי קודש קודשים. היי קודש קודשים, אתר מתקנה להו נשמת האלה כללה דחולה אלמה דעתה לגבי היי אילאי. קוף למד זין. אחד השביעי, אחד זה אין בו צורה ממש. הכל סתום בו. איפה? איפה הכל סתום? מה הכוונה שהכל סתום בו? שאפשר להשיגו. תוך סוד הסודות והפרוכת שהופרש. עומדים שם כל ההיכלות. הם מסתירים, כדי שלא יראו בית הקרובים שהם זון. כלומר, שכל היכלות שלמטה עלו ונכללו בפרוכת הזו, כדי לחסות על הזון בית הזיווג הזה, כדי שיהיה זיווג באסתר, שמשום זה יפה כוחם של היכלות לעלות שם. והפרוכת הזאת המבדילה בין השישה היכלות שהם קודשים, ובין היכל השביעי שהוא קודש קודשים, עומדת שם ביניהם. אז אם ככה, צריכים לראות שאם יש הבדלה כזאת בין הקודש לקודש הקודשים, בין קודש שזה נקרא חוכמה לקודש הקודשים שזה נקרא מדרגת יחידה, צריכים לראות איך בכל זאת אפשר לחבר בין המדרגות. שג' היכולות התחתונים הם מבחינת נשמה, וג' היכולות העליונים הם מבחינת חיה. עכשיו אנחנו רוצים לעבור למדרגת יחידה, שזה היכל השביעי. צריכים לחבר בין קודש לקודש הקודשים. והפרוכת שם עומדת באמצע. מה צריך? כפורת. אומר, לפנים מזה דיינו, לפנים מהפרוכת, נמצאת הכפורת. מלשון כפרה. מלשון טהרה מלאה. טהרה שלמה שמביאה לקודש הקודשים. שהיא צורת לקודש הקודשים. כי שם מקום הזיווג. משום זה נקרא היכל קודש הקודשים. קודש הקודשים הזה הוא מקום מתוקן לקבל נשמה עליונה שהיא כלל של הכל, דיינו מדרגת יחידה, שהיא עולם הבא של העליונים. מה זה של העליונים? של התחתונים זה בינה, של העליונים יחידה, קטר. פירוש, כי בהיכל קודש הקדושים הזה שהוא היכל הבינה, מקובלת הנשמה העליונה, כוללת הכל הנקראת יחידה. כי
כי הגימל החלות הראשונים שהיו לנרן חי די נשמה, וגימל השלים היו לנרן חי די חיה, והחל הזה השביעי הוא ליחידה. רק צריך להוסיף שהיות שמדובר בצמצום בית, אז כל היחידה שמדובר זה יחידה די נשמה. לא מדברים על זה, כי זה רק בצמצום א'. אחרת היינו אומרים שיום כיפור הוא גדול משבת, ולא ככה. ומה שאומר שהחל הזה הוא עולם הבא של העליונים, פירושו, כי הזין החלות הללו הם זין החלות של אבבים הנקראים עליונים. איפה הם עליונים? הם עליונים בבריאה. ועל כן החל הזין אינו בינה סתם, אלא בינה של אבא ואמא, שהם נקראים עליונים. דהיינו בינה של עליונים. אפשר היה להגיד גם שעליונים הללו נקראים אותם החלות עליונים שיש בהיכל השישי, והם עליונים לא שישי, כי למדנו בהיכל השישי שהחלות מחזהו למעלה, שהחלות שם נקראים החלות עליונים, וכל הבחינות התחתונים שעולים אליהם הם נקראים החלות תחתונים, והמדרגה הזאת היא עליונה החל השביעי לאותו החל שישי, וזה כמו שורש לשורש, עליון לעליון. לכן אפשר היה לומר גם שזה עליון להחל השישי, ששם היכלות העליונים. אבל זה לא כתב פה. זה רק אפשר לשים כך קצת בראש, אולי נפגוש זה גם בעתיד, כי יש גם את הפירוש הזה פה. עוד קוף למד חטא. דעה, קד מתחברן כולו רוחי דה בדה. והשתלם מודע עם דה, כדה ככה זה, כדי ניתר רוחה אלה נשמת הדחולה, לגבי אלה. סטים הדחול סטימין ליתר על כולה, להנר אלון מאלה הולטטה, ולהשלם אלון לעד לקה מוצינים. קוף למתחת הסולם. שערי בית שמתחברים כל הרוחות של היכלות, זה בזה, ונשלמו זה בזה, זה תנאי. מה יקרה כתוצאה מהתנאי הזה? דיינו, אם זה ככה יקרה, בעת שמתחברים, מה קורה? נתעורר אז רוח העליון, הנשמה של הכל. זאת אומרת, צריך להיות חיבור בתחתונים, של היכלות התחתונים. תחתונים בכוונה, כולל השישי. כל היכלות של הגר ושל אבק. אז זה גורם לכך שנתעורר רוח העליון, הנשמה של הכל, אל העליון הסתום מכל סתום. שיהיה ריחן, מדרגת יחידה שישפיע על הכל. להעיר להם, אמרנו למה הוא צדיק ממעלה למטה, בהערת הימין, ולהשלים אותם, להדליק את הנרות בהערת השמאל. קוף למטת. וחד חולה בשלימו, בנירו דחולה ונחת נירו אילה, כדי נהי יחל השביעה, יהיו יחל הסתימה, בסתימו דחולה. לקבלה הוא קודש הקודשים, נירו דנחת, ולהתמל ימית המן. כנוגבה דמיטברה מן תחורה, והתמליה, ולא התמליה, אלא מהי החלה. דמיטקנה לקבלה, ההוא נהירו אילאה, ורזה דה החלה שביעה, איו אתר דחיבורה דזיווגה, להתחברה שביעה בשביעה, למבק כל אחד, שלמו כדק החזי. עוד כוף למתת. וכאשר הכל הוא בשלמות, באור המאיר לכל, ויורד אור העליון, אז החל שביעי הזה, שהוא החל הסתום, בסתימה סותמת על כל, מקבל את קודש הקודשים הזה שהוא אור העליון היורד, דהיינו מדרגת יחידה. בחינת משיח. הוא מתמלא משם כמו נקבה, המתאברת מן זכר, הוא מתמלאת ממנו. שזה חיבור עם הנשמה האלוקית, ואינו מתמלא, אלא מחמת שאותו היכל מתוקן בהסתימה הנעל הסותם את הכל. כדי לקבל אותו אור העליון, למה צריך לסתום כדי לקבל? דהיינו, היא סותמת מכל החיצונים שלא יתאחזו, ואז דווקא הגבול הזה מאפשר לקבל את האור העליון. כלומר, אם תיקון הסתימה לא היה אם תיקון הסתימה לא היה שם, פסיק, לא היה יכול לקבל את אור העליונו. משהו שהסתימה, דווקא הגבול, מאפשר את הקבלה.
וזה סוד אחד השביעי. מה הסוד שלו? של אחד השביעי, שפה רואים איזשהו מן סיכום של אחד השביעי, הוא מקום החיבור של הזיווג להתחבר שביעי בשביעי. בכדי שיהיה הכל שלמות אחד כראוי. אז ממה באה שלמות? מחיבור שביעי בשביעי. מי זה שביעי בשביעי? צריך לומר, אחד השביעי דה חלות, דה אבא ואמא, דה בריאה. בשביעי, מה זה יהיה בשביעי? היא בכלל הזין, דה זירנפין, דה הצילות, שאפשר לומר שזה בינה. זה בכדי שהכל יש למות אחד כראוי, שהתחתונים עולים לעליונים, אבל מצד החיבור בעליון. ופה צריך לראות בין הבדל נמוך בין חיבור נמוך לחיבור גבוה. פה זה חיבור של עוצמה, כי החיבור האמיתי שנותן שלמות הוא דווקא של גדול בגדול, גדול בגדולה אם תרצו, ולא קטנים. קטן בקטן יש הרבה חיצונים שמתאחזים, זה לא חיבור מלא. מסכנות לא מחברת, העצמה, כוח, שלמות, פרטית, מדרגת יחידה, חיבור עצמי, הוא גורם לחיבור גם לאחר. לא במסכנות מתחברים. פירוש, כי אחד השישי הוא סוד הזיווג השישי דחלות בהשישי. דזירנפין. מי זה השישי דזירנפין? היכל השישי למדנו הוא היכל הרצון, היכל התפארת. כאשר הוא עולה למעלה לזיר אנפין, לזון, כמובן דרך השכינה הקדושה, דרך המלכות, הוא מתחבר להיכל השישי של להיכל השישי של זיר אנפין דה צילו. שהוא סוד הזיווג דה נשיקין. והיכל השביעי הוא סוד זיווג של שביעי דרך הלות. עם שביעי דה זיר אנפין. תהיינו אחד השביעי שפה שהוא בינה, של אבא ואמא. אם השביעי זה זירן בינה הצילות. וצריך שתזכור המתבהר למעלה, שבית עליות היכלות להצילות, נמצא כל בחינה, בחינה של הזירן פין, מזדווג עם הבחינה שכנגדו ביכלות, שעלה אליו. היית שם היטב, ועכשיו הזיווג הזה הוא הזיווג העליון. קוף מם. קוף מם. ומן די ידע לקשר הייחוד הדע, הומן די ידע לקשר הייחוד הדע, זכה חולקי, חולקי. רכים לילה, רכים לטאטה, קודש ברוך גזיר, ויום מבטל. סלקה דעת אינדי ומקט רגע ומראי, לאו אחי. אלא בגין דחד יהיו קשר קשירין, וידע ליחד הייחודה, וכל אנפין אירין, וכל שלמו השתקח. וכל ההדברך הגדקיות, כל דינין מתאמרין ומתבטן, ולה השתקח דינה באלמה, זכה חולקי באלמה דין. ובעל מדעת, דאו לטאטה דכתיב בי בצדיק יסוד עולם. דאו קיום הדאלמה בכל יום הקרי אלוי כרוזה, ואתה תגיל בה השם, בקדוש ישראל תתהלל. קוף מן, מי שיודע לקשר ייחוד הזה, איזה ייחוד? ייחוד השביעי, של היכל השביעי עם השביעי דזיר אנפין, אשרי חלקו. הוא נקרא צדיק. הוא אהוב למעלה ואהוב למטה. הקדוש ברוך הוא גוזר והוא מבטל. שואל הזוהר הקדוש, שאלה חשובה. מה זאת אומרת הקדוש ברוך הוא גוזר והוא מבטל? שואל, אחי יעלה על דעת, שהצדיק יתרגל, יקטרג על רצון ריבונו, כי יבטל רצונו של הקדוש ברוך הוא? השאלה מאוד חזקה, כי זה באמת דבר מוזר. איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא יגזור וצדיק יבוא ויבטל? הוא בכלל רוצה לבטל? נגיד הקדוש ברוך הוא אמר שפלוני אלמוני יהיה חולה וצריך אז בשלום למסור פקדונו חזרה לריבונו של עולם. מה, יבוא הצדיק יגידו לא, הבורא יתברך, קדוש ברוך אתה התבלבלת, ככה לא צריך להיות, אני גוזר שיהיה אחרת? מה, הוא מכיר את סדרי העולם? איך יכול להיות? תשובה,
פירוש יפה הזוהר נותן לנו פה. הוא משיב, אינו כן, אלא שהצדיק קושר קשרים ויודע לאחד ייחודים. הוא מאירים כל פנים ונמצא כל השלמות, והכל הוא מתברך כראוי. הרי כל הדינים עוברים ומתבטלים ולא נמצא שום דין בעולם. מה התשובה? מה התשובה? שהדין הוא רק בעיני המסתכל. אני אתן שתי תשובות. הדין הוא רק בעיני המסתכל. ממילא אם יש חיבור, כל האיסורים בכלל לא נראים כאיסורים. כל האיסורים הם רק פרט מתוך הכלל השלם. ברגע שבן אדם יורד למטה ורואה בזה דין, שמראים לו את כל התמונה של בן אדם ירד כדי לקפוץ למעלה, אז כל מה שנראה בדרך זה נראה דין. זה שאתה מייחד את הפרטים עם הכלל, אתה רואה שכל הדינים התבטלו, כי הם אף פעם לא היו. הם לא היו דינים. ההסתכלות שלך בצורה של פרטים היא זו שגורמת לכך שיש דין בעולם. אבל ברגע שאתה בא ומסתכל מצד הכלל, אז אין דינים בעולם. זה תשובה אחת. תשובה שנייה, שהיא כמו הראשונה, אבל ממקום אחר. הקדוש ברוך הוא גוזר, דהיינו נותן את הרצון לקבל. כשהרצון לקבל מגיע לאדם, הוא מגיע עם צורה שבעל מנת לקבל. הצדיק עושה הקהל לאור, עושה אור חוזר המלביש, ועושה צורה חדשה, עם אלה הדין מתבטל. למה? כי הדין לא, מה זה דין? שהוא נפרד מן הבורא. הרצון לקבל שנתן הבורא גורם להפרדה. הצדיק עושה חיבור חזרה, שהוא בא לבורא ואומר, אני רוצה להתחבר. אני עושה זיווג דקה, אני מחבר. אבל זה אותו דבר. מה הוא עשה? הוא חיבר את הפרטים לכלל. הוא יצא לפרט, הוא חיבר את זה לכלל. תשובה שלישית. הקדוש ברוך הוא גוזר. מה זה גוזר? עשה גזירה של צמצום ב'. הוריד את היכלות של אבא ואמא למטה מפרסה, אז הם נגזרו, נפרדו מהצילות מלשון אצלו. מה עשה הצדיק? חיבר את היכלות למטה עם זונדה הצילות, הצילות מלשון אצלו, שזה מבחינת הכלל אצלו, חיבר את בריאה שנמצא למטה מפרסה אל העליון. זאת אומרת שכל התיקון כולו של צדיק זה לחבר את הפרטים לכלל. ממילא אין דינים, שכל הדינים והאיסורים שאנחנו רואים בעולם הם קיימים רק בהסתכלות שלנו, בהסתכלות של לא צדיקים. אבל צדיק שיודע לעשות את הייחודים, על זה הוא מבטל כל הדינים. כי הקדוש ברוך הוא נותן לנו את הרצון לקבל, כדי שנעבוד עם הפרטיות הזאת. הוא נותן לנו חומר גלם, הקדוש ברוך הוא, כדי שנהיה שותפים. אנחנו צריכים לקחת את החומר גלם הזה כצדיקים, ולחבר אותו חזרה לכלל, ממילא אין דינים. אז הכל עניין אחד. שואר חלקו בעולם הזה, או בעולם הבא. מה זה בעולם הזה? ברצון לקבל. ובעולם הבא, ברצון להשפיע. ונמצא אשר הפירוש של הקדוש ברוך גוזר והצדיק מבטל, הוא על ידי ריבוי אורות שהצדיק ממשיך, על ידי הייחודים שעושה, שהאורות האלה מבטלים את הגזירות והדינים מהעולם. כל מה שאמרנו מהצדיק הוא מה שפועל למטה בעולם הזה. על כן כתוב בו, וצדיק יסוד עולם. למה? כי פה מקום העבודה ופה צריך לחבר. כי הצדיק הוא קיום העולם. בכל יום מכריזים עליו, ולהלן נדבר מה שהצדיק פועל בעולמות העליונים. בכל יום מכריזים עליו כרוז, ואתה, אומרים על הצדיק, תגיל בהשם, בקדוש ישראל תתהלל. לכן כל אחד צריך לרצות להיות צדיק. איך אדם נהיה צדיק? אם כך, קושר את הפרטים לכלל. זה להיות צדיק. מאוד פשוט. תקשור את הפרטים לכלל. לכן אי אפשר לעבוד לבד על זה. צריך משהו מבחוץ שיעיר לנו את זה. וזאת כל תורת ישראל. לחבר את הפרטים לכלל, להיות בדבקות השם. בדבקות השם על ידי האמון זה להיות דבוקים בכלל ישראל, להיות באהבת חברים, בדבקות חברים, ואי אפשר לעשות את זה בלי הקדם של ביטול הגאווה. כמו שמדנו היום הרב אדיר, איתן שבלי הודיה אי אפשר להיות יהודי. וההודיה היא הבחינה היתרה, שאם אדם חושב שמגיע לו מתוך גאווה, אז לא יכול בשום אופן להודות, כי מגיע לו. והגאוותן תמיד חושב שמגיע לו יותר מה שנותנים לו, כי הרצון שלו גואה, הוא יותר גדול בכל הרצונות האחרים.
ולכן המסקנה הייתה שאסור להיות גאוותן. ועל זה ייתן לנו את הכוח להודות ולהיות יהודים. ואם נודה, ההודיה עצמה היא אור חוזר, שהוא האמצעי להיות יהודי, כי כך מחברים את הפרטים לכלל. והגאוותן מפריד את עצמו מהכלל, עד כדי שומר הקדוש ברוך הוא, אין אני והוא יכולים לדור במדור אחד. שאלה ראשונה, סכם את ההיכל השישי ואת תפקידו בקיום האהבה וחיבור בין תחתונים לעליונים. שאלה שנייה, מי הוא ההיכל השביעי? הוא במה הוא תורם לאיחוד יותר מאשר ההיכל השישי? שאלה שלישית, מהו התנאי כדי לעורר את רוח העליון של ההיכל השביעי? שאלה רביעית, מהו חיבור שישי בשישי ומהו חיבור של שביעי בשביעי, ולמה גורם כל אחד מהם? שאלה חמישית, הסבר ג' פירושים למה שאמרו חז"ל, הקדוש ברוך הוא גוזר והצדיק מבטל. הסבר ג' פירושים לתמיהה, לא למה, לתמיהה הנובעת ממה שאמרו חז"ל, בסדר, ממה זהו, שאמרו חז"ל, הקדוש ברוך הוא גוזר והצדיק מבטל, והראה כיצד כולם עניין אחד הוא, והווה אגב כך שלוש דוגמאות מחייך שבהם מנסה אף אתה להיות צדיק. עד כאן היום, תודה רבה.